אם אתה מנסה להתעורר רוחנית, זה ההפך מלהיקשר רגשית למשהו מוגדר. אבל אם תגיע למצב שבו משהו לא הגיוני, אז בו אתה גם יכול לרצות משהו מוגדר, וגם בו זמנית להיות מחובר לאין סוף. הבנת? אז אתה חופשי לרצות כרצונך. אתה מבין את הכוונה שלי? בדרך שאתה מנסה להשתחרר, אז אתה רואה מנו גדול. זה לא שאתה לא מסוגל כבר לרצות? זה לא שכל כך טוב לך? לא, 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 מה פתאום, מה פתאום, מה פתאום, מה פתאום, מה פתאום. אני מסביר לך גם למה לא, אני מסביר לך למה לא, כי אתה כרגע מנסה להרגיש רק טוב, נכון? אם אתה מנסה להרגיש רק טוב, אז מבחינתך, אם תרגיש רק טוב, למה שתרצה משהו שימלא אותך? הרי אתה מרגיש כל כך טוב. אבל יבוא יום שאתה תרגיש כל כך טוב, שמבחינתך יהיה גם להרגיש רע. אז אם תרגיש רע, אתה יכול לרצות הרבה דברים שגרמו לך להרגיש טוב. כרגע אתה מבחינתך מנסה להגיע למקום שבו תרגיש רק טוב. נכון? ולכן אתה מדמיין שאם תגיע למקום שבו אתה מרגיש רק טוב, אז למה שתימשך למישהי כדי שתגרום לך להרגיש טוב, הרי אתה מרגיש רק טוב? נכון. ולמה שבכלל תרצה לשתות כוס מים כדי להרגיש טוב, הרי אתה מרגיש רק טוב? אותו דבר. אין הבדל. אין הבדל. מי שאומר לך שהוא יותר לא נמשך לנשים, והוא עדיין שותה כוס מים, הוא נמשך גם לנשים. או משיכה כלשהי. משהו לא נמשך מקודם לנשים. משיכה כלשהי, לא משנה, משיכה כלשהי. מי שאומר לך, אני הגעתי להערה רוחנית, ואין לי משיכה מינית, אז למה אתה נמשך לכוס מים? למה אתה נמשך לאוכל? זה גם משיכה מינית. אתה מבדיל בין דבר לגורו. אפילו להגיד, אני רוצה לזוז שמאלה, אני לא אומר משיכה מינית. אתה מבדיל בין סוג, מה זה מין סוג? זה מין סוג שנקרא פה לסוג שנקרא שם. זאת אומרת, המשיכה הבסיסית זה למלא את הרצון. המשיכה הבסיסית זה לשנות צורות. לצורה שהיא שונה לך. ולכן, אני מסביר לך, שאם אתה מגדיר שבסוף מגישים רק טוב, אז בסוף לא רוצים כלום בכל מקרה, כי אם מגישים רק טוב, לא רוצים כלום. אבל אני מדבר על סוף אחר, אני מדבר על סוף שבו אתה לא חייב להרגיש רק טוב, אתה לא יכול להרגיש רע. למה שאתה תרגיש רע? כי אתה רוצה אולי להרגיש רע. למה שאתה רוצה להרגיש רע? זה שאלה אחרת. אבל בסוף, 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 אתה לפעמים רוצה להרגיש טוב, לפעמים רוצה להרגיש רע. ואם בא לך רב להרגיש רע, אז אתה פתאום יכול לרצות משהו כדי שגרום לך להרגיש טוב. אז תגיד רגע אחד, אבל אם אני יכול להרגיש כל כך טוב, למה אני צריך שיהיה משהו שיגרום להרגיש טוב? אני יכול להרגיש טוב גם בלי זה, נכון? אבל אתה לא רוצה להרגיש טוב בלי זה, כי אם אתה תרגיש טוב בלי זה, אתה כבר לא תוכל להרגיש רע, ואתה רוצה להרגיש גם רע, לכן אתה גורם לעצמך לא להרגיש יותר מדי טוב, כדי שתוכל להרגיש רע, ולכן אתה ממלא את הטוב שלך בפתרונות יחסיים, כדי שתוכל להמשיך להרגיש רע. אם אני רוצה לשחק, אז אני נכנס לתוך בדיוק. אבל ברמה פיזיולוגית. מה שאני שואל, זה, האם ברמה פיזיולוגית, זה שאדם... אין הבדל. רק שנייה. זה שאדם מתעורר, זה שבן אדם... אתה שואל, אולי הוא עובר פיזית שינוי? שנייה, פיזית, כן. לא עובר שום שינוי. שעות ההורמונים במוח. תשובה, אני אראה לך, תשובה. אם כדי להגיע להערה רוחנית, בשביל כך, אתה צריך לפגוע בבריאות הפיזית שלך. אז אם תגיע להערה רוחנית, אתה תהיה עם נכות פיזית, לדוגמה. אם נגיד כדי להגיע להערה רוחנית, אתה צריך לצום. במילה, אם תגיע להערה רוחנית, כנראה שאתה תהיה מאוד חלש. אם כדי להגיע להערה רוחנית, אתה צריך לגרום לעצמך להיות עיוור, אז כשתגיע להערה רוחנית, אתה תהיה עיוור. אבל אם כדי להגיע להערה רוחנית, אתה לא צריך לשנות שום דבר פיזי. שום דבר פיזי אתה לא צריך. אתה צריך רק לשנות משהו בתפיסה. אבל... התפיסה משנה את החיבורים. לא משנה שום דבר. התפיסה משנה את החיבורים. לא משנה, אני מסביר לך שהיא לא משנה. אני מסביר לך שהיא לא משנה. עכשיו אני אסביר לך למה אתה חושב שהיא משנה. התפיסת המציאות. אני אסביר לך למה אתה חושב שהיא משנה ולמה היא לא משנה. הוא מנסה לומר שמי שמגיע להערה רוחנית משתנה לו משהו במערכת הכימי, ביולוגי, אטומים שלו זזים ימין השמאל, אני אסביר לך. למה אתה חושב שזה נכון ולמה זה לא נכון? אני אסביר לך. בוא נניח שבן אדם שמח, החומר שלו מפריש חומר, המוח שלו מפריש חומר מסוים, נכון? יפה? אז לכאורה, מי שהגיע ליערה, המוח שלו כל הזמן אמור להפריש את החומר הזה. אבל זה בדיוק מה שאני מסביר לך שזה לא נכון.
אם הערה רוחנית הייתה להיות בתחושה מסוימת כל הזמן, אז כל הזמן המוח מפריש חומר מסוים, אז אתה מוגבל לפי החומר הזה ברמה הכימיקלית. אבל אני אישית מדבר על הערה רוחנית שהיא מעבר ללהרגיש כל הזמן תחושה מסוימת. אתה אותו בן אדם בדיוק, אתה פעם מרגיש ככה, פעם מרגיש ככה. אז גם ברמה הפיזית אתה פעם מרגיש ככה, פעם מרגיש ככה. נגיד שאתה אומר, ועד בסוף אני זוכר משהו. אבל בסוף אתה גם שוכח וגם זוכר, בסוף יש הכל. אז תגיד, רגע, אם בסוף יש הכל כמו עכשיו, אז מה יש בסוף שאין פה? זו שאלה אחרת. למה זו שאלה אחרת? זו שאלה אחרת. אפשר לקבל תשובה על השאלה אחרת? כי זה הרבה יותר עמוק ממה שיש פה. זה כאילו כמו אני אגיד לך בסוף, תן לך דוגמה, נגיד שעכשיו פה זה חלום, ואני אגיד לך, אתה יודע מה ייתן לך אם תתעורר? שמחוץ לחלום יהיה לך בית. תגיד, מה זה ייתן לי שמחוץ לחלום יהיה לבית? זה שאלה אחרת. אבל פה לא השתנה כלום. פה מבחינתך אתה באותו חלום בדיוק. מה שזה נתן לך בפריבילגיה, שבעולם השני שמה, יש משהו שזה, עכשיו תגיד רגע, אם אין לו שום קשר לפה, אז אם יש לו קשר, אז אני רוצה לראות פה את הקשר. ואם אין לו קשר, אז מה זה נתן לי שזה השתנה? אבל, אני מסביר לך כאילו השינוי בממד אחר בכלל. בממד הזה, בשכל זה אותו דבר. זה כמעט אותו דבר. אני מנסה להעביר לך מסר שההערה הרוחנית שאתה מחפש היא לא הכיוון הנכון. היא נכונה, אבל יש משהו הרבה יותר טוב מזה. שאם תגיע אליו, אתה יכול להישאר נורמלי. ואיך נשאר נורמלי? אם תנסה לנסוע לכיוון הנכון. אם אתה תגיד לעצמך, אני רוצה להרגיש רק טוב, תמיד, אתה מתישהו תשתגע. אם אתה במקום להגיד... תשתגע כאילו לא יוכל לתפקד ביום יום? יפה אמרת. הרבה יותר גרוע מזה. סתם, אה? לא רק ביום יום, גם בלילה יוכל לתפקד. פחת תפקד בכלל. עכשיו, אבל אם אתה רוצה להישאר שפורי, אז במקום לשאול את עצמך איך אני מרגיש רק טוב, תנסה להבין בסך הכל למה אתה מרגיש פעם טוב, פעם רע. אם תבין את זה, אל תנסה להרגיש רק טוב. תנסה להבין למה אני פעם מרגיש טוב, פעם אני מרגיש רע. אל תשנה כלום, רק תבין למה זה ככה. תבין את ההבדל. אל תשנה כלום. אתה רוצה לכעוס, תכעס, רוצה לסלוח, תסלח. זה אני מבין. השינוי הוא להבין למה זה קורה. הכל עכשיו תשאיר איך שזה. דיברתי, כאילו בדרך שמעתי את זה גם במקומות אחרים, כאילו בדרך הרוחנית, במסע הרוחנית, אוקיי, יש לך כאילו חזק, שנפתח שמרגישים טוב, ככה טוב. זה לא נכון אבל. אבל צריך לעבור את ה... זה לא נכון, מרגישים גם טוב, אבל לפעמים יש גם שלב שבחיפוש הרוחני גם מרגישים רע עד להילפון. שאת הכל מרגישים, זה לא רק טוב, שאת הכל מרגישים. טוב, מה אתה שאלת, אתה זוכר? מה שאלת? אני שאלתי, אם אתה מרגיש כל כך טוב, אז אתה לא, אתה נהיה אימפוטנט, לא מסוגל, רק שנייה, קוראים לך, במוח מפריש חומרים שאנדורפינים בכמות כל כך גבוהה. שאין לך שום משיכה חיצונית. שאין לך שום משיכה למין. נכון, ומה אני עליתי לך? שזה נכון יחסית, כאילו. שזה נכון, אם באמת אתה מגיע למצב ספציפי כזה. אבל מה שאני מדבר עליו זה לא שאתה מגיע למצב שבו אתה כל לא בהיי. אני מדבר על משהו אחר, משהו שהוא מחוץ לטוב ורע בכלל. משהו שהוא מעבר להיי? משהו שהוא מעבר. הוא לפני שהמציאו את החיים. לא משנה, זה שאין כזה אנחנו גם יודעים, אבל נניח שיש כזה. אני מדבר איתך על משהו שאתה מגיע אליו לפני שהמציאו את התחושה של הטוב והרע היה עוד משהו. לפני שהמציאו את התחושה של הטוב והרע, הייתה עוד תחושה אחרת. שכשיש לך אותה, היא לא באה לידי ביטוי במוח, כי היא מחוץ לזה. התחושה? בשפה שלנו, איך קוראים לזה? לא יודע, לא יודע מה. מצב. יש מצב. מה ניגשת לפני שהתחלת להרגיש טוב ורע? זה נקרא להגיע להערה. זה לא רק שהגעת ואני מרגיש רק טוב או רק רע. אתה מגיע למצב שבו אתה מרגיש את מה שהרגשת לפני שהתחלת להרגיש. אתה מגיע למצב שאתה רוצה את מה שרצית לפני שהתחלת לרצות. שאתה חושב על מה שחשבת לפני שהתחלת לחשוב. תבין את הכוונה? אני
משהו אחר בכלל, זה מעבר לכל הטוב, רע. תחושת הטוב, תחושת החסד, תחושת זה לא נכון, אבל זה לא נכון. זה כאילו הבושם של זה, זה המקום של זה. זה לא נכון. זה לא נכון? ככל שאתה יותר תפנטז על זה שבסוף יהיה לך רק טוב, כך יהיה לך יותר רע בדרך. זה מה שאתה אומר שאתה מקפל עוד פרספקטיבה, זה הכל, וזה יותר לך את התמונה, ושום דבר לא משתנה. אני בכוונה לא מנסה להסביר לך מה יש בסוף. אני יכול עכשיו לקרוא לו סיפור שלם שזה יותר טוב מה שנדמה לו, ואני יכול לספר לו סיפור יותר רע מה שנדמה לו, אבל זה לא משנה בכלל. זה לא משנה, זה משהו אחר. מבחינתך אתה מחפש מה האמת, מה שיוצא יוצא, זה הכל טוב, רע, לא יודע, מה יצא יצא.